תקופות של חוסר ודאות הן בדיוק הזמן להשקיע בעתיד בטוח. שלום, כאן בני לחש מקרקעות ישראל. השקעה מושלמת כזו אפילו אני עוד לא פגשתי. וניקוד רואה צומת בנימינה על כביש 4. קרקע למסחר ולתעסוקה, הקרקע אינה זמינה לבנייה מיידית, אבל הרוכשים עכשיו צפויים לצבור רווחים גדולים בתוך שנים בודדות. קרקעות ישראל, חייגו עכשיו כוכבית 84-86. בואו להכיר את הטכנולוגיה של מיצובישי. מגוון דגמי מיצובישי במחירים ששווה לכם לשמוע. עכשיו בימי מחירות, 28 באוגוסט עד 6 בספטמבר באולמות התצוגה. אתם מאזינים לחדשות 12 ברדיו לב המדינה, 91 ו-93.3 FM. בוקר טוב, באולפן נועם כהן עם החדשות. העלייה בתחלואה נמשכת, 2,740 בני אדם הובחנו כנשאי נגיף קורונה ביממה האחרונה, כך מעדכן משרד הבריאות. מצבם של 408 חולים מוגדר קשה. בינתיים בקבינט הקורונה אי בהירות סביב ההחלטה על הטלת סגר בערים האדומות, כתבנו ירון אברהם. מטעמו של פרופסור גמזו נמסר שההצעה אתמול בקבינט הייתה על סגר בשמונה ערים אדומות בלבד, בהן התחלואה גבוהה במיוחד, בשאר הערים האדומות רק מגבלות תנועה. מרבית השרים אומרים הבוקר שההחלטה הייתה להטיל סגר על כל 30 הערים האדומות. נדמה שכל אחד מהצדדים הבין את ההחלטה אחרת. ההחלטה הסופית הובאה לאישור בתחילת השבוע. כוחות משטרה פשטו אמש על חתונה שנערכה במזרח ירושלים בניגוד לתקנות הקורונה. שוטרים שהגיעו למקום הבחינו בכמות משתתפים לחורגת מהמותר ופעלו להפסקת האירוע. החתן עוכב לחקירה ושוחרר בתנאים מגבילים. כתב אישום הוגש הבוקר נגד כנופיית פורצים שנהגה להיכנס לבתים פרטיים בהרצליה ולגנוב מהם רכוש רב. כתב בן 12 אור אביב מוסר שחברי הכנופייה חשודים שפרצו לעשרות בתים בחודשים האחרונים, בין היתר גם לביתה של הדוגמנית נטלי בגון, קבוצה שתועדה וסייעה להגיע למעורבים בפרשה. ראש ממשלת איטליה לשעבר ברלוסקוני אושפז בבית חולים במילאנו לאחר שנדבק בקורונה, כך מדווחת סוכנות הידיעות רויטרס. מהמפלגה אליה משתייך ברלוסקוני נמסר כי אין סיבה לדאגה. והערב באולפן שישי עם דן קושמרו בשמונה בערוץ 12. כל הדיווחים הוא פאנל הפרשנים שלנו, וגם בשיא גל החום יגאל מוסקו יצא למסע בארץ לוהטת ומצא את המקום הכי קריר במדינה. עכשיו, תחזית מזג האוויר עם מתן יעקב. הלוואה לכל מטרה ממקס, בתנאים שאתם חייבים לבדוק. לבדיקת זכאות חייגו כוכבית 91-92. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרור חיוב וריבית פיגורים בהליכי הוצאה לפועל. המלווה מקס, כפוף לאישור החברה ולתנאיה. בוקר טוב, אנחנו ביום של התחממות ניכרת, שרב כבד עם עומס חום קיצוני בכל חלקי הארץ. נא לצמצם שהייה בחוץ ופעילות גופנית בשמש. מחר תחול ירידה קלה בטמפרטורות, אבל עדיין מדובר בשרב כבד. בשבוע הבא צפויים שינויים קלים בלבד בטמפרטורות כלפי מטה בתחילת השבוע, והקלה מורגשת יותר החל מיום שלישי. הלוואה לכל מטרה ממקס, בתנאים שאתם חייבים לבדוק. לבדיקת זכאות חייגו כוכבית 91-92. אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרור חיוב וריבית פיגורים בהליכי הוצאה לפועל. המלווה מקס, כפוף לאישור החברה ולתנאיה. עד כאן מחדשות 12. מבצע מטורף בניקולטי, מערכת ישיבה יוקרתית דגל לואיס, כולל ריקליינר חשמלי, רק 17,900 שקלים. מה? מערכת ישיבה לואיס כולל ריקליינר חשמלי רק 17,900 שקלים? יום, זה מדהים! סניף ראשי רושנסקי 10 ראשון לציון, פתוח היום עד 2, ומחר שבת מ-11 בבוקר ועד 11 בלילה. הקשיבו הקשיבו, חדש בראשון לציון, מאפיית השוק. ולרגל הפתיחה, מבצעים מטורפים. פיתה בשקל, כל סוגי הלחמניות בשקל. שתי חלות לשבת ב-10 שקלים. מאפיית השוק, הרצל 2, ראשון לציון. טבון, בטוח 24 שעות, כשר למהדרין, בהשגחת מחפות. תכשיטי יהלומים קונים ישירות מיהלומי הבורסה. עכשיו במבצעים נוצצים. חייגו כוכבי 9744. ועוד 800 מטרים. מימים אלה מיוזר הוקים. אופניים, טרמפולינות ושלל משחקים נוספים במחירים שפשוט אסור לפרסם. טויז אנד וור, צעצועים גדולים במחירים קטנים. היכנסו עכשיו לאתר הישראלי ששווה את שוק הצעצועים. טויז אנד וור, COIL.